נו! תגיד לה. הוא אומר להם. שרפתי אותו. עופר, זק, עופר, גח עכשיו אתה בכלל לא יוצא. בוא. עופר, גח רוורס, עופר. עופר! קח רוורס! כן, כן. הנה, רוורס. את העולם. אדיר! עזוב, אף אחד לא מכיר, מרגיש את שרופים. אתה שרוף, בחר, אין מה לעשות. אנה אתה נכנס? לאן? אין, חסום הכביש אמרה לי. לאן? מה אתה רוצה? איפה אני מתרזר? חסום רוורס, נו. מת העולם. תעלה כבר על הכביש, תעלה. אם אבא שלה היה פה, דופק פה דוך על המדרכה. די, דודי. תגיד לו רווח כבר לבן. תגיד לו רווח. תגיד לו רוורס. תגיד לו, נו. תאיש בלב! אחרי ברס כך! אם אני יורד זה לא יהיה טוב! מה קרה? כזו? פעם לא תקרא. היי, תאר את זה, חסום שם. ילד! אתה מכיר את עופר? אתה מכיר את עופר אולי? ורגע, את נאור, אח של פניר, אתה מכיר? אתה מכיר אחד שקוראים לו סקייג'ן? הנה, הוא לא... קח חבר! Take the reverse. רוג אותי! מי זה אלי? יש לך סנפירים? אני מידה 41. כן. מה אתה אומר? יש לך בצבע שחור? כן, תביא לי בצבע שחור. כן, תיקח רוורס. קח רוורס! רוורס, המוח. The brain. רוורס. קח רוורס, ניר, קח רוורס. הנה עוד אחד, אתה תתקע פה. הורדים מהכביש. יאללה עופר! איפה? בוא נראה מהכביש. מה זה מהכביש? אתה רואה את הכביש? הנה על רבות! רוורס! רגע, אל תיקח. עופר! בואי נשרוף את הזה, המאפתרה. מאפתרה? תצעק לו. מה אתה לוקח? מה אתה? קח רוורס, נו. ריספקט בלוז. קח קוד, נו, קח. תיקח. רגע, חסום, מה את בא? תיקח רוורס, קח, ניר. זה גמור. זהו. waiting the zone. תראה את החברים של פניר, יצלם? יאללה מאושרים, כולם בגדוד. יאללה, קח אותי לפירה, קח אותי. יאללה, יא חמד. לאיפה אתה נותן לצלמה? אני נותן לפירה. קח רוורס, תעלה עליהם כבר. פאינה! אל תיקח. צק לזה חסום. זאתי, צק לזה חסום. נראה לך מיסטק, לא? צק לנו, עופר, זה חסום. שרפתי לה את המוח. לא, תכף איזה עם קיים שם. איזה חרא. יאללה.